טורפים וטורפות יקרים, מה העניינים? כאן דניאל בלילטי, והיום נכין טורנדו רוסיני אורגינל כמו בצרפת. למי שלא יודע, טורנדו רוסיני הינו מהמטבח העלי הצרפתי. הוא מכיל פילה בקר, פטריית קמעין, כבד אווז, רוטב יין, וכיף גדול. טוב, אז איך מתחילים? ראשית, נחתוך את הפילה שלנו לעובי 3 סנטימטר, נקשור אותו, הקשירה מאוד מאוד חשובה. למה? כדי שהפילה שלנו יצא מדויק, מידת עשייה מושלמת מקצה לקצה, החבל, חבל הקצבים, עוזר לנו לשמור על הצורה שלו, שלא יתפרק לנו באמצע, וגם שומר על החידות מקצה לקצה. את פטריית הקמעין אנחנו נגרד מלמעלה. חשוב לשים לב שהפטריה טרייה. נגרד אותה מלמעלה, וזה ייתן לנו את הארומה שאנחנו רוצים כמו מטבחי העלית. את כבד אווז נגיע איתו להשכמה משני הצדדים, עובי מדויק של 2 סנטימטר. טוב, זה מטורף. קפצתי קפיצה קטנה לצרפת. בוא ניתן. וואו. וואו, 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 וואו. פטריית הקמעין שלנו הינה מאלבה איטליה, הפטריה היקרה ביותר בעולם. זה בעצם הטוב ביותר של הפטריות מסוג קמעין. הפילה בקר שאנחנו משתמשים איתו הוא טרי של עגלה, כמו שאתם יכולים לשים לב. אם אנחנו לא נקשור אותו, הוא יתפרק לנו בבישול, לכן אנחנו רוצים אותו אדוק. זה העובי שאנחנו רוצים, עכשיו אתם יכולים לשים לב שהוא יכול להתפרק. אז מה שאנחנו עושים, ניקח את החבל, נקשור אותו. שני קשירות בסוף. ככה זה אמור להיראות. את הכבד אווז אנחנו נשתמש בסוג א', כמו במטבח הצרפתי, ללא נימי דם. איזה יופי של כבד אווז. נשים את הטוסטון שלנו, ניתן לו צליעה מכל הכיוונים. פילה בקר שלנו עכשיו נח לו. אנחנו נרצה להגיע איתו למידת עשייה מדיום. אז מה שאנחנו עושים, נותנים לו באמת נגיעה מכל הכיוונים. לאחר שהוא מוכן כמו שרצינו, נוציא אותו לבחוץ. נשים את הכבדי אבל שלנו. חום נמוך וכל פעם להפוך. זהו. זהו מוכן. וזה הזמן לצלחת חברים, נתחיל עם הטוסטון. את הפילה שלנו משכלל מחבל הקצבים ונניח אותו על הטוסטון. לאחר מכן שני בדיעבד למעלה כמו שאנחנו אוהבים.
ונגרד את פטריית הכמעין שלנו. וכמובן, פה הטבע יין שלנו. ועכשיו חברים,